ומי זה, שם זה לא, זה קבוצה נוספת? שם זה עוד קבוצה? לא, שם כל הקלניות. כן. איזה יופי. מון גדול. שלם? כן. נו, מי בא? מה, מי זו הייתה? היא שכחה או שהיא נפלה לה? מה דודי? כן, לא, אבל זה גם יפה נורא בחוץ. פשוט מקסים. צריך להתקדם את זה. הוא כאן מטפל בו קצת יותר מאוחר, אני רוצה להסביר מה המקורו, אבל באופן קצת מוכר, אנחנו נמצאים כאן על רכס, הקיבוץ יושב על איזשהו רכס נפלי, ושם אנחנו רואים עוד רכס. אתם רואים? רכס למחנה בפה. רכס גדול, ליד הקצין, גם המגדל. אתם רואים? הרכסים הם רכסים, עוד מעט תבינו למה הם חייבים להיות צפון דרום, כי הם מקבילים לקו החוף הקיים של ישראל, שגם הוא כידוע באזור שאיתו, ושוב, לא מתבלבל, אנחנו באזור החוף. אנחנו טיפה פנימה, אבל עדיין לך לך יד תומלה. לך ליד תומלה. לא לכתוב, לא לכתוב. חגים לחפש מקום טוב להסברה. כן. אפילו פיקניק עושים את זה. זה יפתח שאחרי זה תתנהג יפה. אה? מה? לכל שנה מצלמים אותו דבר. לא, לכל שנה אני נמצאת פה. לא, התכוונתי. מה? לא פה, מקום אחר. קלניות, אחר כך זה... לא, אני מצלמת לא את הקלניות, גם את הקלניות, אבל לא בעיקר. א', זה כזה כיף להיות בחוץ ביום כזה, לא? תראה איזה יום. גלוריאס. רק בשביל היום הזה כבר שווה.
רק להיות ביום כזה בחוץ? אין לך הרבה ימים כאלה, דודי, שהכל ירוק. זה פורח בישראל, לא. בשנה כזו היא מרובד גשמים. הקרן הקיימת סדרה פה כבר בשנות ה-50. שוב, למרות שכבר היה שקור מים, כמובן, ולא הייתה בעיה של מים, לפחות לא לשתייה, הקצו בכל זאת להעלות את כמויות המים להשקיה, לחקלאות, ואחת ההצעות שהעלו הייתה להביא, ופשוט חשבו פה עם זה, בתקווה ש... והם ישבו פה עד 48. עד המלחמה, למרות שהם לא היו עוינים, לא יודע, הם בסוף ברחו. וסיפור שסיפר לי בן רוחמה, שאתם יודעים, בשנות ה-50, חוץ מזה שבקושי היה כסף בשביל לקנות אוכל, הייתה גם בעיה של חומרי גלם. ורוחמה החליטו, זאת אומרת, שצריך לעשות גם רפת סוף סוף. כן, הם חיו כבר כמה שנים, אבל לא הייתה להם רפת. או שהייתה רפת קטנה, אבל הם רצו להגדיל אותה, ולא היו ברזלים. הוא סיפר לי שמה שהסתבר להם, הם צריכו להסתובב, הם ראו שבהמון בתים, כמה שהם עלובים, על הגגות הם פרסו רלסים. עכשיו תשאלו מאיפה רלסים? רלסים זה פסי רכבת. למי שיש רעיון? מאיפה היה לפלאחים העניים האלה רלסים? גנבו את הרכבת. רחוק מכאן, בדיוק. עברה הרכבת הטורקית. מי שיודע, זוכר, שמע שהטורקים הניחו ממרכז הארץ לבאר שבע ומבאר שבע לניצנה ולתוך סיני. הרכבת שהם הניחו במהלך מלחמת העולם הראשונה כדי שתהיה להם בסיס לוגיסטי להתקדמות הצבא הטורקי שחשב ברצינות, דרך אגב הם לא היו רחוקים כל כך, לכבוש את תעלת סואץ מידי האנגלים. הם היו מאוד לא רחוקים, הם הגיעו לקטיה. מי שיודע זה כמה קילומטרים מהתעלה, ושם הם נעצרו. דרך אגב, הם נעצרו לא כל כך בגלל שהאנגלים היו כאלה פייטרים, אלא באמת בגלל שעם הרכבת הם לא הצליחו להתקדם מעבר למזרח סיני. ולא היה להם באמת בסיס לוגיסטי להסתער על התעלה. אבל עזוב את זה. בקיצור, החבר'ה פה, ברגע שהסתבר שהרכבת כבר לא עובדת, והם הרגישו בזה די מהר, יכול להיות אפילו דרך בדואים שהתחילו להוריד ולפרק, ושילמו, אני יודע, בכל אופן, הוא סיפר לי שההרחבה הראשונה של הרפת אחרי מלחמת העצמאות הייתה בעזרת רלסים שהם גררו עם טרקטור, דרכו וגררו לקיבוץ, אחרי שאלף ירקו מהרכבת הטורקית והביאו לכפר כמה, לא יודע מתי, בשנות ה-20, ה-30, מתישהו, לבניית הבתים שלהם. אבל בכל אופן, תשימו לב שאנחנו בערוץ הנחל, זה נחל רוחמה, הוא מתנקז אחרי זה לנחל דורות, לשניהם ביחד, לנחל שקמה. שהוא הנחל הגדול באזור שזורם קצת צפונה מאיתנו. אז זה באופן כללי, ברחובות הכפר ג'וממה. אני רק אומר לכם, ברגע שאני מסיים איתכם את הציור פה למעלה, המרבדים היפים ביותר לצילומים עם כלניות נמצאים שם. אתם רואים איך שהחבר'ה מעבר לרוכבים האופניים וקצת פה מעבר לגדר. יש, אם כי ראיתם שיש גם בכל האזור, אבל אם אתם רוצים ממש יפה לצילום פה וגם במדרונות פה קצת של ג'וממה, אחרי שאני משחרר אתכם, אתם הולכים עצמאית, אפשר ללכת מפה, אפשר לחזור בדרך שבאנו וקודם לעשות תחנה שמה. זהו, אנחנו ממשיכים.